שבת שלום וברך לכל הצופים היקרים שלנו. השבוע, משפט השבוע, אני מתחיל במשפט השבוע. מי שיש לו אמונה, אין טעויות בחיים. יש תוכניות של בורא עולם. זהו משפט שצריך ללוות כל אדם לכל החיים, ואנחנו לוקחים אותו כמשפט השבוע. אין טעויות, יש תוכניות של בורא עולם. פרשתנו כתוב, אחד הפסוקים הנפלאים המיוחדים שבפרשתנו, כתוב על עם ישראל, אין עם כלבי יקום וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. אחר כך כתוב, קרא שכב כארי וכלבי, מי יקימנו? מברכך ברוך ועורריך ארור. מאזינים יקרים, הגמרא אומרת דבר מעניין מאוד במסכת ברכות בדף י"ב. ביקשו חכמים לתקן שכל יום, תשימו לב, כל יום לקרוא פרשת בלק בתוך קריאת שמע. וואי, מה היה קורה לנו אם היינו צריכים לקרוא פרשת בלק כל יום, פעמיים ביום, תפילת שחרית ותפילת ערבית, לקרוא כל פרשת בלק בתוך קריאת שמע. ככה החכמים אומרים. אתם יודעים למה בסוף לא תקנו את זה? דאגו, תורח ציבור, יש קוצר רוח, אין סבלנות בחיים. התחשבו בנו ואמרו שנו, אין מה לעשות, קשה מאוד לקחת את הנטל הזה. אבל בואו נחשוב קצת, בואו נעמיק. למה חכמים רצו לתקן כזה דבר? מה מיוחד שיש בפרשת בלק? למה לא תקנו פרשת בראשית? יש פרשיות בלי סוף. לקחת פרשת יתרו, מעמד הר סיני, פרשת ויתחנן, עשרת הדיברות. ביקשו דווקא פרשת בלק. הגמרא באמת מתקשה בזה, ומנסה להתמודד עם זה, ואומרת, כתוב בפסוק, קרא שכב כארי וכלבים יקימנו, זה פסוק מיוחד במינו, ולכן רצו לתקן, שואלת הגמרא, אז תתקן את הפסוק הזה לבד, כי קשה את כל הפרשה. אומרת הגמרא, לא שייך. כשמשה רבנו לא מפסיק בדבר, אנחנו לא יכולים להפסיק. כל הדברים האלה אנחנו זקוקים להבנה. מה המיוחד שבפרשת בלק? מה המיוחד שבפסוק הזה? מהו המסר לנו לחיים מהדברים האלה? מאזינים יקרים, צופים יקרים. אמרתי שנוסחת השבוע, משפט השבוע, וזה למעשה משפט לכל החיים, אין טעויות בחיים. יש רק תוכניות של בורא עולם. המסר, תשימו לב, התורה רוצה ללמד אותנו. אם היינו לוקחים רק פסוק אחד, קרא שכב כארי וכלבי מיקימנו, באמת יש בו עוצמה של מסר, שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, שומר עליו בשוכבו ובקומו, שאף אדם בעולם לא יכול לפגוע בו. יש כל כך הרבה תוכניות, חס וחלילה, לחלות את עם ישראל. אבל אם השם לא שמר, העיר שב שקד שומר. הקדוש ברוך הוא מפר, מקלקל, מסכל כל תוכנית קשה נגד עם ישראל. אבל למה לא מסתפקים רק בפסוק הזה? כי זה לא המסר. הפסוק הזה לבד הוא לא המסר. אם לא נקרא את מכלול הפרשה, לא נקבל את המסר החשוב. ומהו המסר שיש במכלול הפרשה? שעומד בלעם, בלעם הרשע, שהוא משתווה למשה רבנו. תבינו שהקדוש ברוך הוא נתן גם לאומות העולם נביא כמשה, שזה קוראים לו בלעם, שהוא מעיד על עצמו, יודע דעת עליון, מה לא. ועם הכל, תשימו לב לאורך ולרוחב של כל הפרשה, מודגש מסר, מסר. מהו המסר שאומר בלעם? בלק בא בטענות אליו. הרי הבאתי אותך לקלל ואתה מברך. איך ייתכן? בשביל מה אני הבאתי אותך? אתה לנו או לצרנו באת? אני הבאתי אותך כדי שתשתתף איתי, כדי להחיד את עם ישראל. ואתה מברך ומברך.
ומה משיב לו בלעם? בלעם הרשע, אויבם ושונאם של עם ישראל. הוא אומר לו, תשמע, אתה צריך להבין דבר אחד, שאני לא יכול לדבר רק מה שככל אשר ישים השם בפי, אותו אדבר. תראו כמה פעמים חוזר הפסוק הזה על עצמו, שבלעם הרשע, האויב הענק של עם ישראל, מעביר מסר לבלק, תבין, אתה חושב שאני שולט על הדיבור שלי? אתה חושב שאני יכול לדבר מה שאני רוצה? תדע לך שאפילו הדיבור שלי נשלט רק על ידי בורא עולם. הוא מוציא את המילים מהפה שלי, תשימו לב. מישהו חושב שהדיבור שלו נשלט על ידי מישהו? כל אחד חושב שהוא שולט על עצמו, שולט בכל מעשיו, קל וחומר בדיבור שלו, הוא יכול לומר מה שהוא רוצה, והוא לא מבין שיש מי ששולט על הדברים, ויש מי שמנחה אותו בדיבורים שלו. הרי אנחנו מוצאים בחז"ל דבר מעניין, כתוב ששליח ציבור שטועה בתפילה, זה סימן רע לו, ואם הוא שליח ציבור, סימן רע לכל השולחים, כל אלה, לכל הציבור, למה? מה קרה? הוא טעה בדיבור שלו, יש לו בעיה שהוא טעה בדיבור. אין טעויות בחיים, יש תוכניות. אם הוא טעה, סימן ששם השם בפה שלו את המילים האלה, כדי לסמן לו, לא טוב. אין מושג כזה של טעויות. לכן אנחנו פותחים את התפילה בפסוק, השם שפתי תפתח, אופי יגיד תהילתך. מי צריך להגיד למה צריך לפתוח את השפתיים? למה הם סגורים? מישהו נעל לך את השפתיים? אתה לא יכול לדבר? מישהו אומר לך לא לדבר? כן. אתה לא יודע מה יצא לך מהפה. אתה לא יודע איזה מילים יצאו לך מהפה. אולי לא יצאו המילים הכי טובות. אם אתה תדע להתחנן לבורא עולם, לפני שאתה מתחיל להתפלל, תפתח לי את הפה. תגיד את המילים הטובות והנפלאות שאני צריך להוציא אותם מהפה. כי אפילו המילים שאתה מוציא מהפה, הם נשלטים על ידי בורא עולם. הכל בידו יתברך. איך כתוב בפסוק? אומר הנביא, אומר שלמה המלך במשלי, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. אנחנו חושבים שהכל בידיים שלנו, זה לא נכון. וחז"ל מביאים על זה דברים נפלאים. אם ניקח לדוגמת העקדה, כשאומר אברהם אבינו, שבו פה עם החמור, ומה אומר להם? נלכה ונשובה. הרי זה לא היה תוכנית, התוכנית היה לשחוט את יצחק. מה זה ונשובה שתחזור? אומרים חכמים, השם שם בפיו נבואה, שהוא לא שם לב אפילו מה שהוא אומר. הוא לא ידע שהוא בעצם ניבא ולא ידע מה הוא ניבא. שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לו לשחוט את בנו. יש דוגמה נוספת, משה רבנו, בשירת הים לאחר פקיעת הים, והוא אומר בשירת הים, תבאמו ותתאמו בנחלתך. שואלים חכמים, מה זה? למה אמרת תבאמו? כאילו רק את עם ישראל. ומה איתך? תבאנו, תתאנו. לא, הקדוש ברוך הוא שם לו, לא סתם, השם שם לו בפה שתדע, אתה לא תהיה בתוך התמונה. אין מילה מיותרת, אין טעויות בחיים. ואני אספר לכם סיפור. היה בן אדם אחד, עשיר גדול, בארצות הברית, שהוא היה בעל עסקים ענפים מאוד מאוד מאוד. אבל אחרי שנות, עשרות שנות עסקים, החליט, שמע עד מתי, נו, יש גבול. מתי נעשה קצת לנפש, לנשמה, רק עסקים, וכסף, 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 כל היום, בוקר, ערב, כסף. הלאה, מה עם החיים הפנימיים, הרוחניים שלי? מה עם הנשמה שלי? החליט, עושה, בעצור, עושה סוויץ', משנה את הכיוון בחיים. עולה לארץ ישראל, והחליט שהוא עכשיו מתחיל להתעסק רק בחסדים, לעזור לאנשים. לקח לעצמו פרויקט, לנסות לחזק כל מיני בתי כנסיות, לראות כל מקום מה צריך, מה נזקק, מה נצרכים. לאט לאט הרחיב את המעגל, גמר עם בתי כנסיות, התחיל עם משפחות נזקקות, והתחיל לבנות לעצמו מערכת של משפחות זקוקות לעזרה, והוא כל הזמן דואג לצרכים שלהם.
אבל אתם מבינים שלכסף יש גבול. כמה שהוא היה עשיר, וכמה שהוא היה בעל עסקים גדול, הוא ראה שהכסף הולך ועוזל, הולך ועוזל. מה עושים? החליט שהוא צריך להתחיל לנצל את כל הקשרים, קשרי העסקים עם כל הידידים המיליונרים שהוא עסק איתם, להתרים אותם למערכת כדי לעשות חסדים עם ישראל. ככה שהוא מצא את עצמו עם מסגרת ומעגל של מאות משפחות שיודעים שמקבלים ממנו את העזרה ואת הסיוע וכל חג וכדומה, והוא היה נאלץ עם כל עושרו ללכת ולהסתובב על פתחי תורמים כדי להיעזר בהם, לעזור, ליישם את החסדים שהוא עושה. וככה היה הולך וחוזר, וכל פעם, אתם מבינים שהדרכונים של אלה מלאים, מלאים, חותמות, חותמות, כל הזמן, טס לפה, טס לשם, טס, טיסות, טיסות, לא כאלה שולחים פעם בשנה לטיול, והדרכון שלהם דליל, בקושי רואים 2-3 חותמות, זה כל דף מלא, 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 מלא חותמות, טוב. הבן אדם הזה, מה קרה לו? תשימו לב. הגיע לאחד החגים פסח, הוא היה נזקק לאיזה סכום גדול מאוד, שלא היה ברשותו, והוא צריך עכשיו כדי לחלק לפסח. היה לו איזה סכום, אני לא יודע מה הסכום, אבל לא משנה. בוא נגיד $500,000, סתם לדוגמה, בשביל שיהיה לנו לסבר את האוזן. צריך לדאוג לזה. עכשיו, מה עושים? הוא החליט להרים טלפון לאחד הידידים הכבדים בשפתנו, כדי להיפגש איתו. אמר לו, כן, בשמחה רבה, הוא רוצה לפגוש אותו, אין בעיה. אז הוא הזמין אותו לפגישה, קבע איתו פגישה, ואמר לו, אני כבר אכין לך חדר במלון, הכל, תבוא, ניפגש, ונדבר מה צריך. הבן אדם הלך, נסע לשם למלון, לעיר הזאת, שהוא צריך לפגש, הוא מגיע לשם, הוא נתן לו כתובת והכל של המלון, הוא מגיע למלון, קודם כל ראה איזה מלון יוקרתי, ולא רק מלון יוקרתי, הוא לקח לו איזה סוויט את המלכים שם, שכל יום עולה סכום עתק, כאב לו הלב. הכסף הזה אני הייתי נותן לעניים, לזקקים, מה זה משנה לי לישון בחדר רגיל או לא זה, אבל מה הוא יכול לעשות? זה מה שהוא עשה לו. בקיצור, מקבל את החדר, עולה לחדר, ברגע שהוא נכנס לחדר, הוא רואה שם על יד המיטה, בשידה, איזה ארנק, ככה, ככה, נפוח, ארנק. פותח את הארנק, רואה מלא, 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 שטרות. קיצור, סופר, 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 מה זה הארנק הזה? הספירה הראתה לו, בדיוק אבל, את כל הסכום שהוא זקוק, יש לו בארנק הזה. בודק את כל הפרטים, רואה, תשמע, זה איזה אחד, מדובאי, איזה ערבי מדובאי, שייך מדובאי, זה הארנק שלו. אמר, גניבת עקום מותרת. מה הוא עשה? הוציא את כל הכסף, את הארנק ואת כל הפרטים, השמיד, קרא, הכל, ירד מהמלון, הלך לאיזה פח ציבורי, זרק את הכל, השמיד את הכל שלא יהיה זכר, את הכסף הזה לקח, ערבב את זה עם הכסף שלו, מה שיש לו, וזהו. אמר, הקדוש ברוך הוא, הנה, הוא יודע מה צריך, הביא לי בדיוק הכל על המוכן. אבל לא לקח לו הרבה זמן להיות שמח. שומע דפיקות בדלת, דופקים לו בדלת. אדוני, פתח את הדלת, כן. מה רוצים? הוא רואה משטרה. מה משטרה? מה לי ולמשטרה? יש פה אחד שהיה לפניך בחדר, מתלונן שהוא שכח פה ארנק. אמר לו, אני לא יודע, אין שום ארנק, אין כלום. בבקשה, כנסו, תראו. נכנסים, עושים סיבוב, סריקה, אין ארנק. מודיעים לאותו גוי שהתלונן במשטרה, שאין כזה דבר. אבל הגוי לא ויתר. הגוי אמר, אין לי צל של ספק. רק שמה אני שכחתי את הארנק. תעשו חיפוש בחפצים שלו. הלכו, הוציאו צו בית השופט, חיפוש, חשב שהוא כבר התפטר מהם, פתאום קבל עוד פעם דפיקות, ועוד פעם בא עם המשטרה, עם הערבי הזה גם, ואומר, אני פה שכחתי את הארנק שלי. יש צו חיפוש בכל המחפשים, מחפשים, מחפשים,
אין לו ברירה, צריך לפתוח את כל הדברים, להוציא את כל הדברים שלו, וכמובן, בבגדים, בכל, מצאו את הארנק. הארנק שלו מצאו. בודקים מלא, מלא כסף. מלא כסף. וואי, הנה, זה הכסף שלי. אדוני, הכסף הזה מאיפה יש לך? אמר להם, מה זאת אומרת? אני בעל עסקים. אני, אתם יודעים שאני בעל עסקים גדול? אני מסתובב בכל העולם. תקח את הדרכון שלי, תסתכל כמה חותמות יש. אני מסתובב ממדינה למדינה, מכל מקום. אני בעל עסקים. מה השאלה, מאיפה הכסף? תשמע, יכול להיות שאתה צודק, אנחנו לא יודעים. תביא לנו מישהו שיעיד עליך, שמכיר אותך, שאתה באמת בעל עסקים. שנוכל לדעת לוודות שזה אמיתי. באותו רגע, מתוך המהומה ומתוך הבלבול, זרק איזה שם של איזה עשיר אחד גדול מהארץ, שהוא מוכר, מפורסם, אבל הוא היה אויב שלו, אויב שלו. הוא לא יכל לסבול את כל המעשים שהוא עושה. ואחרי שהוא אמר את השם שלו ונתן פרטים, המשטרה כמובן עזבה את המקום, אבל הוא ישב, תפס את הראש שלו. מה קרה לו? איך הוא הלך להגיד? איזה שם הוא הלך לתת? בדיוק את הבן אדם הכי גרוע שיכול להיות. השונא שלו, בגלל שהוא מפורסם. הרי הוא יכול להרוס לי את החיים. מי יתפסו אותו, יכניסו אותו לבית סוהר, מי יודע מה יהיה? הוא היה כל כולו נסער. איך הוא נפל בבור? איך יצא לו מהפה שלו? דווקא את השם של הבן אדם הזה. למה לא חשב על מישהו אחר? והנה, המשטרה כמובן לקחה את כל הפרטים. בדקו את כל הפרטים. אכן יש כזה גביר עשיר גדול מאוד, ביררו את כל הנתונים. הגיעו לבן אדם. מגיעים לבן אדם, אומרים לו, תגיד לי, אתה מכיר את פלוני אלמוני, את הבן אדם הזה? מה השאלה? בטח שאני מכיר. עכשיו הוא בינתיים בראש שלו עושה כל מיני חשבונות. מה זה מצלצלים אליי ממדינה אחרת? אם אני מכיר או מכיר. כנראה בן אדם הזה, הרי אני יודע, הוא כל הזמן הולך לאסוף כספים. אני לא אתן לו, אני לא אתן לו. אני אקלקל לו, יהרוס לו את החיים. הם בטח רוצים לראות שבאמת הוא צריך והוא זקוק לכספים ושיתרמו לו. אני אהרוס לו את הכל. מה הוא אומר להם? כן, אני מכיר. נו, איך אתה מכיר אותו? מה הוא? מה המצב שלו? מה זאת אומרת? זה בן אדם מיליונר, מיליארדר זה הבן אדם הזה. קחו את הפספורט שלו, תראו חותמות, כל העולם הוא מסתובב. מה המחשבה שלו? ככה שלא יתרמו לו שקל. אלה שמעו את הדברים האלה. טוב, תודה אדוני, כל טוב. מגיעים אליו המשטרה למלון. סליחה, אנחנו מתנצלים שחשדנו בך. בירנו, אתה באמת מיליונר, תהיה בריא, ממש מגיע לך פיצוי על כל הצער שגרמנו לך. מוריי ורבותיי, רק אז הוא הבין, שאפילו המילים שיוצאים מהפה, זה לא טעויות, תוכניות של בורא עולם. אם היה נותן איזה שם של אחד הידידים שאוהבים אותו, מה היה אומר? אבל, כן, נכון, הוא זקוק לעזרה, והוא אוסף צדקות, היה קובר אותו. השם הוציא לו דווקא את האויב שלו. ומשם צמחה הישועה. לכן מאזינים צופים עיקרים. תדעו לכם, כל אדם בחיים חווה חוויות. כמה בני אדם מלאים חרטות, איזה טעויות, איך הפסדתי העסקאות כאלה וכאלה, איך עברו תחת הידיים שלי ולא עשיתי. וכל הזמן הוא ממורמר ומאוכזב מהחיים. זה לא נותן לעבוד את השם. נכון שקוראים קריאת שמע, זה קבלת עול מלכות ועול המצוות, אבל מה זה עוזר כשבן אדם כל כולו מאוחזב וכאוב? באה פרשת השבוע ומלמדת אותנו, אין טעויות בחיים, יש תוכניות לבורא עולם. ולכן תדעו לכם, תמיד לחיות באמונה, כמה שיותר אמונה, זה מה שמחיה את האדם, זה סוד ההצלחה, זה סוד השמחה של החיים. וזהו מה שהפרשה, ולכן באו חכמים רצו לתקן את זה בקריאת שמע, כי זה המשלים, זה הקובייה
שמשלימה את קבלת עול מלכות שמיים ועול המצוות, אבל בגלל תורח הציבור נמנעו מכך. לכן עלינו לאמץ את המשפט של השבוע. אין טעויות, יש תוכניות של בורא עולם. שבת שלום ומבורך.